וברוכים הבאים לעוד סרטון שלי, איזה כיף שחזרתם. אז למי שפה במקרה, בפעם הראשונה אני לרה, והיום אני הולכת לעשות סרטון על ארון הנעליים שלי. האמת שהיו כמה בקשות על סרטון כזה, אבל הרוב המוחלט היה על ארון הבגדים. זה קצת יותר בעייתי לי עכשיו, כי הארון שלי, אני חולקת אותו עם הבן זוג שלי, ואני מרגישה שהכל נורא נורא צפוף שם, וכאילו... זה לא יצטלם יפה ולא יצטלם טוב ולא יראו טוב, אין לי באמת איך להראות את כל הבגדים כי הכל נורא צפוף ואני שונאת את זה. אז אני מבטיחה שברגע שיהיה לי חדר ארונות מושלם אני אעשה סרטון כזה, זה הסיפור הראשון שאני אעשה, אני מבטיחה, אבל זה לא המצב כרגע. וארון נעליים זה קצת יותר קל לצלם כי בכל זאת יש פחות נעליים מבגדים, אני יכולה למדוד כל נעל ולהראות לכם איך זה יושב על הרגל. אז באמת אני אצלם לכם בהתחלה את הסניקרס, אחר כך עקבים, סנדלים, כזה שיהיה קטגוריות, ואני אכתוב לכם למטה של איזה חברה בעצם כל נעל. זהו, אני מאוד מקווה שתיהנו מהסרטון. כן, יש נעליים שהם אצל ההורים שלי, נעליים שאני פחות נועלת ביום יום, אז אין לי פה מספיק מקום, אז אני משאירה אותם שם. אז באמת מה שאני אראה לכם היום זה הנעליים שאני נובשת, נועלת יותר נכון, הכי הרבה, שהם כאילו ליום יום אצלי, שלא נעליים מלפני איזה 10 שנים שאני דוחפת כדי להראות בסרטון, ולא. נעליים שאני באמת שמה. אז בואו פשוט נתחיל בסרטון ונתחיל למדוד, יאללה.
אני ממש ממש מקווה שנהניתם מהסרטון. ספרו לי למטה איזה נעליים הכי אהבתם, או בכללי איזה נעל אתם הכי אוהבות. סניקרס, או נגיד עקבים, סנדלים, שטוח, כאילו מה אתם משלבות הכי הרבה ביום יום. זהו, אני מאוד אשמח שתירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. תשאירו לייק לסרטון, זה מאוד ישמח אותי. ותגובה, אני אוהב אתכם ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!